אשמיע לכם נורמטיה. שלום. אני רוצה חכו שנייה עוד דקה. כן, אז אמרתי בה שאני ליהי, כמו שצייתם אותי, אני ליהי. אם אתם רואים שזה כחול, זה לא סגול. פשוט לא רואים. ואיך אני אראה לכם? פשוט סגול. אני ליהי, אם תראו שקודם הייתי בלי כיסא ואז הייתי עם כיסא. שזה חוזר. פוף! כן, אז רואים? אז אני רק אחזיר. נכון מדליק? נראה לכם משהו קטן. משהו קטן שככה. טוב. בואו נראה לכם את זה. וואי, זה שאני סתם נמצאתי, שהוא לא ממש פנקית. נכון מדליק. זה יותר בקטני, יותר בקטני, וזה מדליק כבר. לא נגמר. קניתי שבב. כולם אומרים שאני אישה מלחמות. לפעמים אומרים שהמלחמות לפעמים הוא בא, לפעמים הוא יורד. אני זוכרת בעל פה שכתבתי על דף נייר, בעצמי. הקיתי